באים לקונצרט סיפור של פטר דאזב, והיום יש לנו מופע מאוד מאוד מיוחד עבורכם, כי על הבמה יש לנו תזמורת ענקית של תלמידי בית ספר לאומיות רעות. תזמורת השש מתים יחד, תזמורת סימפונית חיפה, יחד עם תלמידי התיאטרון שלנו. בגלל הרבה כפיים. לפני שנתחיל את המופע שלנו, צריך לכוון טוב תוך התזמורת. אני מבקש מוולדימיר, הקונצרט מאסטר של התזמורת, יחד עם שירה, הבמאית הראשית שלנו, לכוון טוב טוב את ההרכב. המלחין הרוסי כתב סיפור, ולסיפור הוא כתב מוזיקה מאוד יפה. אולי זה היה הפוך אפילו, אפילו לא יודע. מה שמעניין הוא שלכל דמות בסיפור יש גם מוזיקה, והיום גם שחקן שיציג את הדמות, ואני רוצה שנכיר ביחד הדמויות לפני הסיפור. אז בואו נתחיל עם הכוכב של הסיפור, הלא הוא פטר. פטר מוצג על ידי נגני כלי המיתר של התזמורת. בואו נזכר, יש לנו כינורות. איך קוראים לכינור הטיפה יותר גדול, מישהו יודע? ויולה, נכון. ויש את הכינור הזה, שהוא כבר גדול. איך קוראים לו? צ'לו. ואלה מאחור הכי גדולים? קונטרבאס. איזה יופי. פטר מוצג בסיפור שלנו על ידי כלי המיתר של התזמורת. בואו נשמע את פטר. הסיפור של פטר והזאב, זה סבא של פטר. מישהו יודע באיזה כלי מנגנים את סבא? נכון, בסון. אז מבקש מתמר שלנו להדגים עם הבסון את סבא. שימו לב שהמוזיקה כבדה כמו סבא, לאט לאט. הראשון, אני אתן לכם רמז, הוא בעל כנף, יש לו שתי כנף, נכון, ציפור. ובאיזה כלי פוקוב משתמש לשמוע את הציפור? חליל צד, נכון, נכון. אז בואו נבקש מנועם שלנו להדגים את חליל הצד עם התיאטרון. יש לו גם כן שני כנפיים, הוא קצת פחות אף. הברווז, נכון, ובאיזה כלי מיוחד מיוחד הברוב, נכון, הברוב מסמל את הברווז. אני מבקש משירה להדגים את הברווז.
ואחד מבעלי החיים הכי מפורסמים בפטר והזאב, שהכלי שפוקוף בחר, תמיד משמש לך, כמעט אמרתי לכם את התשובה בשאלה כמעט, לאיזה חיה הקלרינט? החתול, נכון, החתול, אז בוא, פטר היה מקודם. בוא נבקש מיוני להדגים את החתול שלנו. עכשיו, יש לנו חיה, איזה חיה עוד חסרה לנו? בוא נראה את זה ילדים. הזאב. ומי יודע באיזה כלים? בקרן יער, נכון, לא, אתם יודעים הכל, איזה כיף לנו. אז הזאב מיוצג במוזיקה שלנו, אצל פרוקוף על ידי קרנות היער. בוא נשמע את הזאב. חשוב מאוד, יש לנו כמה דמויות בסיפור שאם יש כזה זאב מבחין, אנחנו חייבים אותם בשביל לצוד אותו לצעדים, אז בואו נקבל את הצעדים שמוצגים על ידי כלי הקשה של תזמורת. אז עכשיו, כשאנחנו מכירים את כל הדמויות של הסיפור, הגיע הזמן לצאת לדרך עם פטר והזאב, מאיר פרוקופף, תזמורת הסימפונית חיפה, תזמורת הסימפונית של בית ספר רעות לאמנויות, ותלמידי התיאטרון, בבקשה. בוקר אחד, פטר פתח את שער החצר. מצייצת בשמחה. תראו כמה אמיצים פטר! הזאב הולך על ידם, זנבו קשור בחבל וראשו מורכן. ובאמת, מה תראו? ילד קטן. וציפור. תפסו את הזאב. וואה. מן היער. איזו בושה. ואם תאזינו היטב, תוכלו לשמוע גם את הברווז. מגעגע מתוך בפנו של הזאב. טרפתי את הברווז שלם והוא! אני עדיין חי.